החיים האלה מוצאים לך כבר את המיץ. אתה חושב אתה גיבור, אתה תותח, אתה אמיץ? היי, אל תקשיב לאחרים. הסובבים אותך לא תמיד באמת מבינים. תקשיב לקול הקטן הזה שצועק לך בפנים. תפתח את המגירה, תפתח כמה פתקים, תראה מה רשום שם, קום ותגשים. לכולנו יש תמיד חלומות, לחלקנו הם ענקיים, לחלקנו פחות. כולנו תמיד רוצים לחיות וליהנות. כולנו רוצים מה שאין, ואף פעם לא יכול להיות. תנסה רגע לחשוב מה שווה לך כל הכסף בעולם, אם אתה עדיין לא מרגיש שלם ומאושר. תסתפק במה שיש לך. תדע שהכל לטובה, תדע שהכל זה מתנה. תזכור שאם כבר קיבלת את המתנה המדהימה הזו שנקראת החיים, לפחות תנצלו אותה. תחיו, תתאהבו, תלמדו, והכי חשוב, על כלום אל תצטערו. תמיד תשמרו פינה בלב לאהבה הראשונה שלכם. אל תחפשו אהבה מושלמת, רק שתהיה אמיתית. אף פעם אל תיתנו לאנשים להוריד מכם ומהביטחון העצמי שלכם. תהיו מי שאתם, תאהבו את זה. תזכרו שבשביל להיראות $1,000,000 צריך דבר ראשון גם להרגיש ככה. אל תשפטו אנשים על טעויות מהעבר, הם לא נמצאים בו היום. תהיו אמיתיים עם עצמכם, אל תגידו מחר, הכל מתחיל מהיום. תדעו שזה לא בושה לבקש סליחה מחבר או חברה. אנשים באים והולכים, אבל החברים תמיד נשארים. אל תוותרו על עצמכם ועל העקרונות שלכם למען האהבה. אל תריבו עם חבר טוב בשביל בחורה. יום יבוא והיא תעזוב כמו כל האחרות, אבל הוא יהיה שם לשמוע אותך ואפילו לנגב לך כמה דמעות. תסתכלו שנייה מסביב, הכל תמיד מוקף במראות. אלו אותם האנשים שנשבעת אף פעם לא להיות. אז אחרי שהקשבתם לי, אני מקווה שהלקח היה לכם די ברור. בכל זאת, כל סוף הוא גם התחלה של איזשהו סיפור.